لا لا יורם יפגי האחד והיחיד שלא מוותר לנו לחברי הכנסת ולוחץ עלינו ללכת עד הסוף ונלך עד הסוף. אני הייתי בפרקליט שנתיים לבד, אני יודע, עכשיו אני פה עם כל העם, עם אהבה כזאת גדולה, אין מצב שנוותר. אם לא נבחר עכשיו שם... אני עם ישראל מתעורר, הילדים מתעורר. בטוויטר, נכון? בטוויטר, נכון? ואל תעזבו אותנו. מה רוצה לך פיני? הרבה סבלנות, משה. אני לא יודע, לא יודע. אתם מכירים? לא, לא. זאת מישל, אני מכיר אותה מהרשת. מהאושיה וחיים גם אושיה. מתל אביב לבוא לפה, למרות שזה קרוב, אבל זה מרחק רב סוציולוגי. יש 27% הצביעו ליכוד בתל אביב. לא, לא, בשיא היה 27. הבחירות האחרונות היה 27. כל הכבוד, כל הכבוד. תתקפלו!